ערב טוב, אנחנו עם פרופסור חגי לוין שהגיע לחיפה. פרופסור חגי לוין ממנהיגי החלוקים הלבנים במאבק נגד הרפורמה, הפיכה המשפטית. הגעת לנאום הערב בחיפה, מה בפיך? אנחנו בשבוע 35, אנחנו רואים איך ההפיכה גורמת לקריסת מערכות לאומית. היא פוגעת בביטחון, בכלכלה, בביטחון האישי, בחינוך וגם בבריאות. אז אני אדבר על הנזקים לבריאות, איך ההפיכה כבר עכשיו מקצרת את תוחלת החיים שלנו, פוגעת בפיקוח על זיהום האוויר, פוגעת בשירות הרפואי שאנחנו מקבלים, פוגעת בערכים הבסיסיים של צדק, שוויון ועזרה הדדית. אבל יש גם תרופה, התרופה היא אנחנו, העם, אנחנו נלחם ואנחנו נצליח לא רק לעצור את ההפיכה, אלא לבנות חברה ישראלית טובה ובריאה יותר. עד כמה תמיכה רחבה יש במערכת הבריאות? במערכת הבריאות אנחנו רואים תמיכה מאוד רחבה בעקרונות שמתנגדים להפיכה בדמוקרטיה. לפי הסקרים כ-90% מהרופאים והרופאות תומכים בהתנגדות להפיכה, וראינו את השביתה, ואנחנו נמשיך בניקות בצעדים כדי להגן על המטופלים שלנו. יש שביתה מתוכננת בקרוב? נחיה ונראה, נקווה שהממשלה תעצור ולא יעצור בשביתה. טוב, תודה רבה לך וברוך הבא לחיפה. תודה.